טוב, אז שלום וברכה. תודה ששמתם פרטים למתנה החינמית שלי. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הזמן. כן, אני חופר על זה באינסטגרם, אבל אין לי כל כך דרך להעביר לכם את זה בצורה העמוקה והרחבה ביותר. אז אני אעשה את זה פשוט פה, דרך המצלמה. העליתי את זה ליוטיוב, ואתם עכשיו רואים את זה. אז שיהיה לכם בהצלחה. ואם יש לכם שאלות, כמובן אתם יכולים לשאול אותי מה שאתם רוצים באינסטגרם. אני אוהב את זה, אני אוהב לענות לכם. אני עונה גם בלילה, גם ביום, בבוקר, בלילה, זה. אני יכול לענות לכם כל הזמן, כי אני מת על התחום הזה, ויותר מהכל אני גם עוזר לכם, כי אתם סובלים, ואני יכול לגרום לכם להפסיק לסבול. אז בהצלחה שיהיה לכם, ואני פה בשבילכם. אז קודם כל, הנושא הראשון זה מה זה זמן תודעתי. כולם מדברים על הזמן, יש את הזמן החיצוני, אתם יודעים, השעון מתקתק, השעון הביולוגי שלכם, לאט לאט אתם מזדקנים, בפנים, בגוף, כולנו, אין מה לעשות, ככה עובד גוף האדם. אבל יש זמן שנקרא זמן תודעתי. עכשיו, כמו שאמרתי, זמן נועד לשרת את הגוף הפיזי. השעון הביולוגי שלכם, מתי אתם קמים, מתי אתם הולכים לישון, אם אתם אכלתם, אם לא אכלתם, כל הצרכים הביולוגיים שלנו הבסיסיים. אבל מעבר לזאת, יש זמן שהוא לא נראה לעין. זה זמן שחינכו אותנו להאמין בו. סבבה, אם לא נשען, אנחנו כנראה נמות. אבל אנחנו יכולים לשלוט בזמן התודעתי שלנו, בזמן הפנימי, ואשכרה להנזיל את המציאות. עכשיו זה נשמע קצת מופרך, אני יודע שיש כאלו שלא מבינים כל כך על מה אני מדבר, אבל הזמן התודעתי הוא שונה לגמרי מהזמן שיש בחוץ, מהזמן שאנשים חושבים. זה לא שאתם צריכים ללכת לחתונה, ואם אין זמן אז אתם לא צריכים ללכת, לא, זה לא עובד כך. הזמן הפנימי, ברגע שאתם אומרים לו, תקשיב, אין דבר כזה זמן, ואין דבר כזה עבר ועתיד, אז אתם בעצם מנפצים את כל האשליה שבנו לכם מגיל אפס. ממש, כאילו מגיל אפס שנולדתם, חינכו אתכם לזה שאתם צריכים להגיע בזמן לגן, לבית ספר, לצבא. לאט לאט זה נהיה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשוח, אתם מתבגרים, אתם נהיים זקנים, כולנו, גם אני, כן? בסוף מה שקורה זה שאתם מאמינים כל כך לאשליה הזאת, שאתם בסוף סובלים. לאט לאט זה מחריף, העניין של הזמן. אתם פוחדים מהמוות, אתם פוחדים ממה יהיה, אתם פוחדים מסוף החודש, אתם צריכים לשלם שכר דירה, מזון, whatever. עכשיו, אתם יודעים אם תמותו בסוף החודש, או אם יהיה לכם כסף בסוף החודש? זה שאתם עובדים בעבודה מסודרת, זה לא אומר שלא יכול לפגוע לכם טיל על הראש ותמותו. זאת אומרת שאתם לא יכולים לשלוט בעתיד שלכם, אתם לא יכולים לעשות משהו שישנה אותו. ואתם לא יכולים להתחרט על העבר, כי אין מה לשנות בעבר. מי שמת, מת. אי אפשר לשנות את זה. הלוואי שהייתי יכול לשנות את זה. בן דוד שלי נהרג, זה היה החבר הכי טוב שלי. אי אפשר לשנות את זה. עכשיו, כשאני אומר אין זמן ואין עבר ואין עתיד, אז המקרה עם בן דוד שלי, סבבה, הוא קרה בעבר. אבל אם אני לא מאמין בעבר, אז הכאב שחוויתי, ושאני כל הזמן חוזר עליו ומזדהה איתו, לא קיים. כי יש לי רק את הרגע הזה. והרגע הזה הוא מדהים. אני יכול להסתכל על עצים, אני יכול להסתכל על אנשים, אני יכול להסתכל על אישה מבוגרת ברחוב, ואני לא דלוק עליה, אבל אני יכול להסתכל עליה ולהגיד, בונה, איזה יפים החיים האלה. כאילו אם היא חיה עד גיל כזה, גם אני יכול לחיות עד גיל כזה. אז הוא, לא, הבנתי את הראש שלי. עכשיו, המוח בנוי על לינאריות כדי לשרוד. זאת אומרת שהמוח שלכם כל הזמן ינסה להחזיר אתכם לזמן, כי זה מה שנראה לו הכי הגיוני. המוח לא אוהב לא הגיוני, הוא לא אוהב את זה, הוא מנסה כל הזמן לחזור להגיוני, לנוח, לכיף. זה למה כל המנטורים בחוץ אומרים, האזור נוחות, סבבה, גם אני אמרתי את זה. אבל ברגע שהעמקתי והבנתי מה עומד מאחורי האזור נוחות הזה, הבנתי שהאזור נוחות הזה זה סך הכל הזמן הלינארי. כי בסוף רוב האנשים שרודפים אחרי משהו, הם רודפים אחרי נוכחות. הם רודפים אחרי להרגיש רגע להיות נוכח. תסתכלו על כל הרוכבי אופנועים, על כל האנשים שמבשלים, על כל האנשים שמשחקים סנוקר, על האנשים שמנגנים. מה אתם חושבים? שהם סתם עושים את זה? לכל אחד יש תחביב כלשהו? כל אחד אוהב משהו אחר, אבל זה משהו שגורם לו להרגיש חי ברגע הזה. אמנם לכמה שניות, כן, לשעה, שעתיים, כל אחד רוכב על האופנוע שעה, חצי שעה, זה גורם לו להרגיש סבבה, או שהוא משחק סנוקר שעה, אבל ברגע שהם יוצאים מזה, הם חוזרים לזמן הלינארי, אוקיי, אני צריך לשלם בסוף החודש, אוקיי, אני צריך לאכול, אוקיי, אני צריך לרדוף אחרי זוגיות, אחרי אנשים שיצאו איתי, כדי לא להרגיש לבד, כי אני מפחד מהעתיד, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אז אני רודף אחריו. אבל הכל טוב עכשיו. אין לכם זוגיות? בסדר, אני בבית שלי. ואני נהנה. יש לי מקלחת, יש לי אוכל. זה באמת מספיק בשביל הבסיסי.
אבל אתם לא רואים את זה. כי יש קיר שנקרא עבר ועתיד, שחוסם אתכם לראות את הרגע הזה שבא אחרי הקיר הזה. עכשיו תבינו משהו. התודעה שלכם היא לא לינארית. לפני שבאתם לעולם הזה ונכנסתם לגוף הזה ולמוח הזה, התודעה שלכם לא הייתה לינארית. הנשמה שלכם, לא משנה איך תקראו לזה, היא לא חיה מזמן לינארי. זאת אומרת שכל מה שהנשמה שלכם רצתה, השיגה את זה באותו רגע. אתם מוזמנים גם לבדוק אותי. כל מה שאתם רציתם כנשמה, קיבלתם. רציתם ללכת למקום כלשהו, באותו הרגע הלכתם. כי אין דבר כזה זמן ואין דבר כזה מרחב. הכל קורה בו זמנית. כל מציאות שבה אתם חושקים, אתם רוצים להיות עשירים, יש מציאות שזה בא, זה כבר קיים. אבל מה שחוסם את זה, זה האמונה שלכם בעבר ובעתיד. ברגע שאתם לא מוחקים את זה, אבל אתם שמים את זה רגע בצד. כי התפיסה הלינארית תמיד תשלוט עליכם, אבל אם אתם שולטים בשריר הזה שנקרא נוכחות, ואתם אומרים יום אחרי יום, אין דבר כזה זמן, אין דבר עבר ואין עתיד, אני מאמין רק ברגע הזה. אתם בעצם שוברים את הקיר הזה לאט לאט, ואתם מחזקים את השרירים שלכם, לא את השרירים החיצוניים, את השרירים הפנימיים, את השעון הפנימי שלכם. אתם מחזקים אותו בזה שאתם שוברים אותו, הבנתם? עכשיו אני אגיד לכם משהו. הכל תלוי באמונה הקטנה הזאת בזמן. אני אסביר. תסתכלו על העבר ועל העתיד, אתם מאמינים בו כרגע. ברגע שתגידו לעצמכם יום אחרי יום, אין עבר ואין עתיד, יש רק את הרגע הזה, וברגע הזה הכל פתוח בפניי. תעשו את זה במשך שנה שלמה, חצי שנה, כל אחד והמערכת האמונות הקשה שלו. אם אתם תשברו את זה לאט לאט, אתם תשימו לב שהמציאות מתחילה להישבר לכם בפנים. איך זה יבוא לידי ביטוי? גסר שלי מוזר. איך זה יבוא לידי ביטוי? אתם תחשבו על בן אדם ופתאום הוא יתקשר אליכם, סבבה, צירוף מקרים. אחרי 100 פעמים שזה קורה, זה כבר לא צירוף מקרים. אתם חושבים על רעיון כלשהו, בין אם יש לכם עסק או אין לכם עסק. אתם חושבים על משהו שאתם רוצים ליצור. אתם תשימו לב שבאותו הרגע אתם תרגישו מספיק בנוח כדי לפעול לעבר ההוצאה לפועל של אותו הרעיון, ובסוף היום אתם תשימו לב שכבר סיימתם איזה 20 או 50% ממנו. אתם תרצו משהו ואתם תחשבו על מישהו אחר שתלוי במשהו הזה, אתם תרצו לעשות את זה. אבל לצורך הדוגמה, אני רוצה להביא אופנוע, סבבה? נושא קצת רגיש. הבאתי כבר אופנוע, וההורים שלי מפחדים פחד מוות, שאני אמות. ההורים שלי מפחדים מהעתיד, אבל העתיד לא קיים, הם לא יודעים אם אני אחיה עוד 30 שנה עם האופנוע הזה, או אם אני אמות מחר. אתם מבינים? אז אני, בגלל שאני פועל רק מהרגע הזה, ואני לא חושב על העתיד, אני אביא את האופנוע הזה, כי זה מה שגורם לי להרגיש חי, זה מה שגורם לי להרגיש סבבה. אני אוהב לנהוג, אני אוהב לרכב, אני מרגיש עם זה נוכח, כיף לי. אז אין סיבה שאני אחשוב על העתיד, ואני לא אהנה מהרגע הזה. זה קצת הבאתי דוגמה קצת מסוכנת, כן? אופנוע זה מסוכן. אבל קחו כל דבר אחר. סתם לדוגמה, אתם רוצים לטוס שנה שלמה לחול. לבד. בא לכם להכיר את עצמכם, בא לכם למצוא את עצמכם. אבל יש אנשים שתלויים בכם. אז אתם חוששים מהעתיד. אבל אם אתם פועלים רק מהרגע הזה, אותם האנשים כן מעניינים אתכם ואתם אוהבים אותם. אבל אתם קודם כל רואים את עצמכם. ברגע הזה אתם לא חושבים על העתיד, ואתם יודעים שאתם לא תתחרטו על העבר, כי אין לכם זמן בתודעה. זאת אומרת שגם אם אתם תטוסו ותקחו את הצעד הזה ולא תפחדו מהעתיד, ותחזרו, אתם לא תרגישו חרטה על זה שלא הייתם פה עם המשפחה שלכם. זה כואב קצת לשמוע את זה, אבל ככה עובדת התפיסה הזאת. לצורך הדוגמה גם, חזרתי מחול אחרי 4 חודשים שהייתי בחול, סבבה? התודעה שלי לא פועלת מתפיסה לינארית. היא לא פועלת מקו ישר, שהייתי 4 חודשים והרגשתי את 4 חודשים האלה. מבחינת התודעה שלי, אני חזרתי הרגע. אני יצאתי מהארץ, ועכשיו הגעתי. אין מרחק, אין דרך ל4 חודשים האלה, אני לא הרגשתי אותם. ברגע שחזרתי, ראיתי את המשפחה שלי ואמרתי, בראש שלי כאילו, לא כי אני לא אוהב אותם. בראש שלי אמרתי, טוב, הלכתי לשעה, כי הזמן לא עובד בתודעה שלי. הלכתי לשעה, חזרתי, אז אין צורך בחיבוק ענקי, אין צורך איזה כיף וזה, כמובן חיבקתי אותם, כן, זה לא שלא, אבל לא הרגשתי צורך ממש לחבק, כאילו לא ראיתי אותם שנים, כי מבחינת התודעה שלי עברה שעה. עכשיו המשפחה שלי לא מבינה את זה, אבא שלי פחות או יותר כן מבין את זה, כי הוא יותר בפיזיקה, אז הוא מבין את זה שאין זמן, בפיזיקה הקוונטית. אבל לאמא שלי היה לה קצת קשה עם זה,
לא דיברתי איתה על זה, אבל אני מאמין שיום אחד היא תבין אותי. זה קצת הארדקור להבין, זה קצת קשה להבין את התפיסה הזאת, אבל כן. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, זה הסבל נולד מהזמן. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם, אני לא רוצה להוריד מכל האנשים שמטפלים. אתם יכולים להמשיך לטפל, אתם יכולים להמשיך לרפא, אבל תעשו את זה מתפיסה לא לינארית. כי אם תעשו את זה מתפיסה לא לינארית, כל מה שתעשו, לא משנה מה, גם אם תגידו לבן אדם שהוא צריך לרפא אצלכם את הטראומות שלו, עצם זה שאתם עושים את התהליך בגלל שאתם נוכחים, יעבוד ויוציא את הבן אדם הזה מהסבל. עכשיו בואו אני אסביר לכם. פחד, שמעתם על המילה הזאת? סבבה. פחד זה תוצאה מהעתיד. אין פחד שהוא קורה עכשיו, כי עכשיו הכל טוב. אין משהו שקורה רע ברגע הזה. שום דבר לא קורה רע ברגע הזה. אתם מבינים? לצורך הדוגמה, שבאתי לחזור מקולומביה לארץ, לא העלו אותי לטיסה. למה לא העלו אותי לטיסה? אני לא יודע. אבל הייתי צריך לשלם 5,000 שקל, ואין לי מיליונים, כן? אבל הייתי צריך לשלם 5,000 שקל על כרטיס טיסה נוסף לאותו היום. עכשיו, בן אדם רגיל היה אומר, אין לי כסף, ואני לא יודע מאיפה אני אביא אותו, או שיגמר לי הכסף יום אחד, ולא יהיה לי מה לאכול ולא יהיה לי מה לשתות. אני, אוקיי, אז לא יהיה לי כסף. משהו רע בזה? ראיתי אנשים בחול שבאמת אין להם כסף, ואין להם אפילו מה לאכול. חיים מקערת אורז. עכשיו, אני לא משווה אותם אליי, אבל אני אומר, ברגע הזה שום דבר לא רע. גם אם אין כסף, סבבה. יש כסף, גם סבבה. תאונה? סבבה. אני יכול לעשות תאונה לשבור את כל הרכב שלי, ואני אצא מהרכב, אני אגיד לבן אדם, שמע, כאילו, לא יודע, הכל טוב. שלם מה שצריך, נעשה מה שצריך. וזהו. אז קיצור, פחד הוא מחשבה עתידית. אתם מחשבים ועושים ומריצים חישובים במוח של משהו שיקרה בעתיד. אבל אם משהו מפחיד אתכם עכשיו, אז זה כנראה לא הגיוני, כי אין משהו שמפחיד עכשיו. עכשיו הכל טוב. אתם מפחידים ממה יהיה לכם בעתיד, ממה יקרה לכם בעתיד, ממה יקרה לאנשים שאתם אוהבים בעתיד. וחרטה, משהו שתופס הרבה אנשים. שימו לב לאנשים שכועסים רוב היום, שימו לב לאנשים שעצובים, חרדים, לא חרדים, חרדים מחרדות. שימו לב לאנשים שבאמת סובלים, שאתם רואים עליהם שהם סובלים. הם סוחבים על עצמם משהו מהעבר. לצורך הדוגמה, אני אקח קצת נושא כואב, אישה שנאנסה. סבבה? אישה שנאנסה אומרת, כן, נאנסתי, ומי שנפתח אליה והיא נפתחת אליו, היא אומרת, כן, נאנסתי בעבר וזה, עד היום אני סוחבת את זה עליי, אבל אני מתפתחת ואוגרת את זה עם עצמי, לא עומדת איך לקבל את זה ולחיות עם זה. אבל זה לא נכון. כי מה היא עושה? היא מאמינה בקונספט של הזמן הלינארי. היא מאמינה שיש עבר שיושב לה על הגב, אבל אם תגידו לעצמכם, אין עבר שיושב לי על הגב, והכל סבבה עכשיו. אז אוטומטית התודעה שלכם תפסיק להאמין בזה. תפסיק להאמין בכאב, כי הכאב הוא נמצא רק בעבר, אתם מתחרטים על משהו שקרה בעבר. אבל העבר לא ניתן לשינוי. לצערי, כן, הלוואי הייתי יכול לשנות את העבר, אבל העבר לא ניתן לשינוי. אתם לא יכולים לשנות שום דבר בעבר. אתם לא יכולים. הלוואי שהייתי יכול להחזיר את בן דוד שלי. אני לא יכול. אז מה אני יכול לעשות? לחיות את הרגע הזה. אני לא יכול להחזיר איתו, אין. אף אחד לא יכול להגיד לי, שמע, יום אחד הוא יחזור. לא, אין. ברגע שהבנתי את זה, אוטומטית חזרתי לרגע הזה, וברגע הזה הכל סבבה. אתם מבינים? ברגע שהוא נהרג, אני פחדתי שהוא בעתיד, שבעתיד כאילו, לא הוא, אני אהיה לבד ואני ארגיש בודד. אבל אני לעולם לא ארגיש בודד, כי הרגע הזה הוא מדהים. אם אני יכול ליהנות מציפור, בחוץ, תמיד, לא משנה מתי. ואפילו אם לא יהיה ציפור, אני יכול ליהנות מהחושך, מהאור, מהטלוויזיה. אני יכול ליהנות מכל דבר. אז קודם כל אני אף פעם לא לבד. כי הרגע הזה הוא מדהים. ברגע שאתם מעיפים את הקירות של העבר והעתיד, אתם פתאום רואים שכל דבר הוא מדהים. כל דבר שאתם רואים בחוץ הוא מדהים. אתם מבינים? והסבל ירד רק כשתפסיקו להאמין בעבר והעתיד. עכשיו, הסבל גם נמצא באנשים שרודפים. גם אני הייתי כזה, כמובן יש רק עכשיו, אבל שימו לב לכל האנשים שרודפים, בין אם אתם עשירים ובין אם אתם לא עשירים, ובין אם אתם עושים קצת יותר כסף ובין אם אתם עושים פחות. כולכם נמצאים ברדיפה. לא אכפת לי כמה כסף אתה עושה, לא אכפת לי איזה עסק יש לך וכמה את מכניסה. ברגע שאתם רודפים, אתם סובלים. למה? כי אתם לא חיים את הרגע הזה. רדיפה זה גם נמצא בעתיד. אם אתם כל הזמן חושבים על איזה סרטון להוציא, איזה משהו לעשות, איזה זה, ואתם לא מתרכזים ברגע הזה,
אז אתם רודפים ואתם סובלים. עכשיו אין בעיה לרצות להצליח, אני גם רוצה להצליח, בגלל זה אני עושה את הסרטונים האלה. אני לא רוצה להצליח בעתיד, אני כבר מצליח, כן? אבל אני נהנה מהדרך, אני לא חושב על סרטונים, אני פשוט פותח את המצלמה, אומר מה שאני אומר, אם זה יתפוס, יתפוס, אם זה לא יתפוס, גם סבבה, לא דואג מהעתיד. ומה קורה שאתם עושים, שאתם חושבים ככה? once התחלתם לחשוב ככה, זה תפיסה לא לינארית. ברגע שאתם לא רודפים, כל מה שאתם תוציאו מהפה שלכם במצלמה יעבוד. למה? כי אתם מעדדים אמת. ברגע שאתם רודפים, אתם חיים בשקר. ברגע שאתם לא רודפים, אתם מעדדים אמת. ולמה אנשים אוהבים את מה שאני אומר, ולמה אנשים כל כך מתחברים? לא כי אני משהו מיוחד, אני לא שונה מכם. אתם אותו דבר בדיוק כמוני. כולנו אור ועצמות, כולנו יכולים להוציא מילים, אין שוני. למה אנשים מתחברים ממש למה שאני אומר? כי אני מעדד אמת. אני אומר, בוא כאילו, אתם משקרים לעצמכם. כל מה שקרה בעבר אתם לא יכולים לשנות. את לא יכולה לשנות את האונס, אני לא יכול להחזיר את בן דוד שלי, אני לא יכול לתקן אנשים, אני לא יכול לעשות שום דבר. ואני לא יכול לדאוג מהעתיד. כמו שאמרנו, יכול ליפול לי טיל על הראש. אז מה אני כן יכול לעשות? ליהנות מהרגע הזה. ברגע הזה יש הכל. הארדקור של הרגע הזה, כאילו התפיסה הארדקור, זה שברגע שאתם באמת חיים את הרגע הזה, יש לכם הכל. אני כל מה שאני רוצה יש לי. אם אני רוצה להיות עשיר, אני רק חושב על זה, ולאט לאט אני פשוט פועל. אני קם בבוקר, אני יודע בדיוק מה לעשות, בלי שלמדתי שום דבר, ואני אגיע לחלק הזה. מבלי שלמדתי שום דבר. למה? כי כשאתם נוכחים, אתם פתאום רואים את כל האפשרויות פתוחות בפניכם. לא פיזית, זה קופץ לכם בראש. איך? אני אסביר לכם. אתם תפתחו את המצלמה, אתם תוציאו את המילים המדויקות בזמן הנכון, אתם תדברו בכל כך כריזמה שכל כך הרבה אנשים יאהבו אתכם, ואתם תעדדו אמת, שזה מה שרוב האנשים מתחברים אליו. אנשים לא אוהבים שקר. שימו לב, כל האנשים שמדברים על המטריקס, ומה יהיה בעתיד, ואל תאכלו את זה, ואל תצחצחו את השיניים עם זה, ואל תעשו את זה, הם מפחדים. ממה הם מפחדים? מהעתיד. אבל אם אני בא ואני אומר לכם שהכל סבבה עכשיו, וזאת האמת, כי אם העתיד לא קיים, וכולנו יודעים את זה, חלק מודעים לזה יותר, חלק מודעים לזה פחות, אני באתי רק להזכיר לכם את זה. מה שיקרה זה שאתם מעדדים אמת, ואנשים מתחברים לזה אוטומטית, לא משנה מי זה, לא משנה מה זה. כל בן אדם שאתם תדברו איתו על זה, מעדד אמת. אותו דבר לגבי אנשים שמנסים להסיט אתכם מדתות וזה. אני אישית לא מאמין בדת, עזבו, זה תפיסה שלי, אבל אני יותר לעולם לא אנסה להסיט אתכם מזה, כי אני יודע שכל עוד אני עושה את זה, אני מפחד מהעתיד, ממשהו שיהיה בעתיד, שכולם יהיו נשעטים וזה, לא, הכל סבבה עכשיו, אתה רוצה להיות דתי? אין בעיה, הכל סבבה, רק חשוב לי שתהיה נוכח, כי ברגע שאתה לא נוכח אתה סובל. זה מה שאני מבקש, וגם אם לא, אתה לא רוצה לעשות את זה, זה גם בסדר. אני איתך בכל מצב, בכל סיטואציה. טוב, הנושא השלישי, ברגע שמוחקים את הזמן מהתודעה, לא מוחקים, פשוט לא נתלים עליו יותר רגשית. מה שקורה זה שאתם פתוחים לכל הידע שיש בעולם. נשמע קצת הזוי, נשמע מופרך, אני נשמע כמו משוגע, אבל שוב, ניסיתי את זה על עצמי, עשיתי את זה על עוד אנשים. אני יודע שזה עובד, ואני לא רק יודע, אני חי את זה. בזמן נוכחות גלי המוח מתים, עד לכדי תטא או אלפא. ברגע שאתם נוכחים, ואתם בגלי מוח האלה, אתם לא רודפים אחרי יותר כלום. אתם לא מנסים למצוא ריגוש כלשהו. אתם לא... הפיקים שלכם לא עולים, המצב ורוח לא עולים ויורדים. המחשבות יתר לא מנסות להעמיס עליכם על הראש. אז לא נותר לכם שום דבר חוץ מלחיות את הרגע. כמובן שצריך סוג של לעקוף את המוח בשביל להחדיר לו את הנוכחות. אבל once הורדתם את הגלי מוח ואשכרה נכנסתם לנוכחות הזאת, לרגע הזה, ולהגיד אני חי את הרגע הזה, זה לא מספיק. בעולם ההישרדותי של היום אתם לא יכולים לחיות את הרגע, אתם צריכים לעקוף את המוח. קיצר, once עשיתם את זה, אין מאמץ מחשבתי יותר, אתם לא מנסים לרצות, להיות מישהו, לרדוף אחרי משהו. אתם פשוט אתם, עכשיו, כאן, וזה מדהים, וזה נהדר, והכל פתוח בפניכם, כמו שאמרתי לכם. לצורך הדוגמה, אם אני רוצה ליצור משהו חדש בעסק שלי, לעשות יותר כסף, זה לא שאני רודף אחרי זה. אני רק חושב על זה, אני קם בבוקר, ועצם זה שאני נוכח, ואני לא רודף אחרי העתיד, אז הקיר הזה של העתיד ועבר שבור. אז אני רואה רק מה שיש עכשיו.
אז אני חושב על זה, הולך לישון בלילה, קם בבוקר, פאף, אוקיי, צריך ליצור 3 חבילות שונות של המוצר שאני רוצה, ולמכור אותם ל-X קהל, סתם ככה. למה? עצם זה שהפסקתי לרדוף. ברגע שהפסקתי לרדוף, אני לא ממגנט משהו חדש, אני פשוט רואה את מה שהעתיד והעבר הסתירו לי תמיד. וזה תמיד היה פתוח בפניי ובפני כולכם. כולכם יכולים לעשות את זה. טוב, הנושא הרביעי, רגע של נוכחות שווה חיים שלמים. תקשיבו, אני לא יודע מי פיל עליי את התובנה הזאת, ומי הראה לי שאשכרה אפשר לקום בבוקר, למצמץ בעיניים, ואשכרה להרגיש כל מצמוץ, ואשכרה ליהנות מכל מצמוץ, לדבר עם אבא, לדבר עם אמא, וזה יהיה בשבילי הכל. כל דבר, כל מה שאתם עושים יכול להיות בעיניכם מדהים. כל מה שאתם חווים יכול להיות מדהים. מישהו צועק עליכם, זה יהיה מדהים. טלוויזיה מדהים, ילדים רצים בחוץ, מדהים, מדהים, מדהים. עכשיו זה נשמע קצת טומטם כמו כל הרוחניקים, תחיה מהטבע, תרוץ בלי נעליים. לא, ממש לא. אתם יכולים ליהנות גם בלי לרוץ בלי נעליים. אתם יכולים להסתכל על טלוויזיה. אתם מבינים? אתם לא צריכים להיות רוחניקים בשביל להיות רוחניים, בשביל להשכרה לקום בבוקר וליהנות מהרגע. אתם יכולים להיות כמוני, אני נראה כמו ארס, מדבר כמו ארס, אני מבאר שבע, ואני בן אדם יותר נוכח מרוב האוכלוסייה בעולם. לא בארץ, בעולם. ואני לא מנסה להוכיח משהו. אני רק אומר, תקשיב, כאילו, בונה, יש לך רק את הרגע הזה. אחרי מה אתה רודף? אחרי משהו שאתה לא יודע אם יקרה? טוב, אז הנושא החמישי, איך זה משפיע על כל פן בחיים. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שאני משהו כמו כבר 8 חודשים עוקף את התודעה שלי ומחדיר לה את הנוכחות, כי כמו שאמרתי, זה לא קל, ואני לא מנסה למכור לכם שום דבר. לא אכפת לי מהכסף שלכם, מי שישלם לי, ישלם לי, מי שלא ישלם לי, באמת, אני לא מנסה לעקוף או לעשות איזשהו טריק שיווקי. חוץ מהמתנה החינמית הזאת, באמת, לא, אם תרצו תקנו ממני, אם לא תרצו לא תקנו ממני, הכל סבבה, אני אוהב אתכם כפי שאתם. אבל once אתם נוכחים, נשמע כל כך קל, זה נשמע כל כך קל, אני גם לפעמים קם בבוקר ואני אומר, זה כל מה שהייתי צריך כדי להשיג את כל מה שאני רוצה? אז כן, להיות נוכח, יביא לכם כל מה שאתם רוצים. כי, כמו שאמרתי, כנשמה, אין לכם את הדרך, אין לכם את התהליך שאתם צריכים לעבור כדי לקבל את מה שאתם רוצים. וזה רלוונטי גם לעולם הזה. חוץ מהגוף שלכם, הדברים הביולוגיים, שינה, אוכל, אתם יודעים, הדברים האלה, אור בחוץ. חוץ מהדברים האלה, אתם יכולים לשלוט בהכל. קיצר, once הבנתם שאין זמן, והחדרתם את זה לתודעה, נסביר לכם מה קורה. התודעה שלכם מתחילה להקל. לאט לאט אתם מתחילים לראות את השקר. אנשים קובעים, אנשים מתכננים, אתם מזמינים כרטיסי טיסה, אתם יודעים יכול להיות ברגע הזה שהם יתבטלו, או יפל לכם טיל על הראש, או שהכל ישתבש. כמובן לטובה, כן, הכל קורה בשבילכם. קיצר, once הצלחתם. מה זה הצלחתם? אתם תצליחו. אבל once החדרתם את זה לתודעה, לאט לאט המציאות מתחילה לנזול. לאט לאט אתם מתחילים לראות את המציאות באופן אחר. עכשיו, התחלתם לראות אותה באופן אחר, אבל גם דברים קורים מאחורי הקלעים. אתם חושבים על בן אדם, הוא מתקשר אליכם. אתם חושבים על כסף, אתם קמים בבוקר עם הרעיון הכי מטורף שיש. עצם זה כי שברתם את הקירות של העבר והעתיד. אתם רואים את כל המציאויות של הרגע הזה. אתם לא רואים אותם כמו סרט, אבל אתם תקומו בבוקר, ואתם תדעו שהרעיון הזה מדויק ונכון, לא ב-200%, ב-1000%. ואתם תגשימו אותו, ואתם לא תפחדו. ומי מאיתנו שבעסקים יודע שלפעמים קשה להוציא רעיון, או קשה לעשות שיחת מחירה, או קשה, לא יודע, לעשות משהו בעסק, כי אתם מפחדים ממה יהיה, אתם מפחדים ממה הלקוח יגיד, אתם מפחדים ממה האישה תגיד אם יש לכם אישה, אתם מפחדים לשים את הכסף, אבל כשאתם נוכחים, אתם חיים מתוך ידיעה, והידיעה הזאת שווה לא מיליונים, שווה מיליארדים. כי אתם באים, לוקחים החלטה, אתם יודעים שה1,000, 2,000, 10,000 שקל שאתם תשימו על עסק שלכם, ולא משנה באיזה תחום, לא משנה כאילו איפה תשימו את הכסף. אתם תדעו שזה מדויק, וגם אם זה לא ילך כפי שתכננתם, וגם אם שמתם את הכסף ולא קיבלתם שקל חזרה, הידע שצברתם שווה מיליונים, הביטחון שצברתם שווה מיליונים. אתם תבינו את זה בדיעבד, כי ברגע הזה אתם רואים הכל. טסתי לקולומביה אחרי שהייתי במזרח, טסתי 60 שעות, לא הבנתי למה הגעתי. סבבה? הגעתי לשם, אנשים לא מדברים איתי, המדינה הזוועה, לא אהבתי אותה בכלל. חזרתי לארץ, רגע, אוקיי, חזרתי לאכול, חזרתי לישון,
הבנתי למה הגעתי לשם. הבנתי מה שהבנתי, היה לי כמה תובנות כאילו ממש רציניות. בדיעבד הבנתי שזה שווה מיליונים. לאט לאט גם הבנתי שכאילו כל הקליפות ששמו עליי זה לא אני באמת. איך שפעלתי ביום יום שלי זה לא אני, זה הסביבה שלי שהיא שמה עליי את הקליפות ואמרה לי זה אתה, אבל אחרי שטסתי ל4 חודשים הבנתי שזה לא אני. לצורך הדוגמה, כשהלכתי לצבא אני לא רציתי ללכת, אבל בגלל שאמרו לי תלך כי כולם עושים וזה יעזור לך, אז הלכתי. אבל הנשמה שלי אותתה לי אחרת, וכמובן שאני לא מתחרט על זה, כמובן זה היה חלק מהדרך שלי. אבל היום אני יודע ששום דבר בעולם, לא משנה מי יגיד לי מה, לא יכול לשנות את הדרך שאני אלך בה. אני רוצה ללכת ב-X, אני אלך ב-X. אני רוצה לסגור את העסק הזה ולהיות נגן קלרינט, כינור, קלרינט, לא משנה מה, אני אלך ואני אהיה. למה? כי ברגע שהעפתי את הקיר של הזמן, של העבר והעתיד, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני לא מפחד יותר מכלום. אם יהיה לי כסף, לא יהיה לי כסף, יהיה לי חברים, לא יהיה לי חברים, אני לא מפחד מזה, כי אין עבר ואין עתיד. אז גם אם אני אהיה שנה שלמה לבד עם הקלרינט שלי, ואז אני אבין שאולי עשיתי טעות מזה שהתרחקתי מכולם ואמרתי טוב אני אהיה נגן קלרינט. אבל אחרי השנה הזאת, ואחרי שאין לי חברים ואין לי כסף, אני לא אתחרט לעולם על מה שעשיתי, לעולם. לא משנה מה יקרה. אני אתן לכם דוגמה יותר קשה, זה נחבא לי המצלמה. רבת עם הבן שלך לפני שהוא מת, הבן שלך נהרג או אבא שלך נהרג, לא משנה מי מת ולא משנה מי רבתם איתו. אחרי שהוא נהרג יש אנשים שהתחרטו על זה כל החיים, כי הם מאמינים בקונספט של עבר. אבל אם אין עבר ואין עתיד, אין על מה להתחרט, אין על מה לכעוס, כי העבר שייך לעבר, הוא לא קיים, הוא לא ניתן לשינוי. אתם לא יכולים לעשות משהו. מה אתם יכולים לעשות? ליהנות מהרגע הזה, להגיד אם הייתי צריך לריב איתו, זה כנראה מה שהיה אמור לקרות. אני נשמע קצת כמו רובוט, אבל ככה עובדת המציאות. אתם תרצו לכאוב, אתם תרצו לסבול, תלכו לעבר, זה הכי קל. אבל לחיות את הרגע הזה זה הכי מדהים, וזה הכי מענה גם, כי ברגע שאתם נכנסים לזה once, אין דרך חזרה. אז זהו, זה היה המדריך, מקווה שנהנתם. היה לי התענוג לשתף אתכם בידע שלי. אולי בעתיד אני אעשה הרצאות, אני ממש חושב על זה. אז תשארו מעודכנים, וזהו, אוהב אתכם אחד ואחת. ושוב, אם יש לכם שאלות כלשהן, אתם מוזמנים לשאול אותי באינסטגרם, אני יותר אשמח לענות לכם.